בעזרת השם נמשיך את הסיפור מעשה מבין מלך ובין שפחה שנתחלפו, ונזכיר את היסוד, של הסיפור. שרבנו מספר בתחילת הסיפור שהייתה מילדת והיו לה שתי ילדות בבת אחת. המלכה ילדה בן וגם השפחה ילדה בן. ומה עשתה המילדת? המילדת לקחה והחליפה את הולדות. את הבן מלך שמה אצל הבן שפחה, ואת הבן שפחה שמה אצל המלך. ועכשיו שהם גדלים, אז מי שגדל שכל העולם מחשיבים אותו כבן מלך הוא למעשה בן שפחה, ומי שכל העולם מסתכלים עליו כבן שפחה הוא למעשה כבן מלך. כל המהלך של הסיפור זה כיצד הבן מלך האמיתי זוכה לגלות שהוא בן מלך ולא בן שפחה. כי בהתחלה זה רק מתגלה לו בבחינה מסוימת, אחר כך לאט לאט זה הולך ויותר ויותר מתברר לו, אבל עדיין אין שלמות של ידיעה שהוא באמת, הבן מלך האמיתי. ובסוף הסיפור, כמו שעכשיו בעזרת השם אנחנו כבר לקראת סוף הסיפור, אז בסוף הסיפור הבן אומר שאחרי שהוא עבר את כל מה שהיה צריך לעבור, אז אומר הבן מלך האמיתי, עכשיו אני יודע שבאמת אני הבן מלך. ואז הוא הגיע לידיעה הזאת ולהכרה הזאת. הבן מלך הגיע להשגה ולהכרה שהוא באמת הבן מלך האמיתי. קצת הזכרנו למה כוונת הדברים, כי אנחנו יודעים שהסיפורי מעשיות זה הכל רמזים ומשלים וסודות מאוד עמוקים בכל הנהגת העולם. אז כשרבנו אומר את הסיפור הזה, זה כמובן לא סיפור שבא רק לספר לנו סיפור כפשוטו, אלא ללמד אותנו יסודות מאוד מאוד עמוקים במהלך תיקון העולם. הבן מלך והבן שפחה מרמזים על שני כוחות שנמצאים בכל אדם. בכל אחד מאיתנו יש בן מלך ויש בן שפחה. כאשר הבן מלך האמיתי שרבנו מספר עליו בסיפור, זה נקרא הנשמה האלוקית שיש בתוך בכל יהודי. והבן שפחה זה הנפש הבהמית. כל העבודה שלנו, כל ימי חיינו, זה לברר את הנשמה האלוקית מתוך הנפש הבהמית. כשרבנו אומר שבהתחלה מי שגדל בחשיבות ומחשיבים אותו כבן מלך, שזה בעצם הבן שפחה, אז רבנו מלמד אותנו פה יסוד מאוד מאוד עמוק וכללי בכל הנהגת העולם. כל הנהגת העולם היא על היסוד הזה ועל הדרך הזאת. שמה? שרבנו אומר לנו, תמיד יהיה מהלך כזה שקודם יתגלה בתוך האדם הבן שפחה, דהיינו שלפני שאדם פוגש ומכיר את הנשמה האלוקית, קודם כל מה שפועל באדם ומאיר באדם זה הנפש הבהמית. כך זה מהלך הבריאה, בהכרח זה צריך להיות ככה כל הדורות, בכלליות, בפרטיות. קודם כל האדם פוגש את הנפש הבהמית. אחרי שאדם עובר מה שעובר, וכל נשמה ונשמה, כל יהודי ויהודי, יש לו, בסוף הסיפור הבן אומר את זה, יש לו את הנתיב הפרטי והמיוחד שלו, שהקדוש ברוך הוא קבע לו, שהוא צריך לעבור כך וכך זמן, להיות בתוך הנפש הבהמית, להיות בנפש הבהמית, הכוונה לחיות על פי כל הכללים, החוקים, התרבות, המחשבות, החוויות, ההרגשות של הנפש הבהמית. הנפש הבהמית זה העולם הזה. הנפש הבהמית זה רצונות העולם הזה, זה תאוות, זה מידות, זה חוכמות, הכל קשור לעולם הזה. זה נקרא הנפש הבהמית. לפני שמתחיל להתגלות באדם הנשמה האלוקית, אז בהכרח קודם כל פועל ומתגלה ומאיר באדם הנפש הבהמית. זה צריך להיות תמיד כלל גדול. למה זה כך? יש לזה סיבות עמוקות למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה כך. אבל בשביל הבחירה, בשביל העבודה שלנו, קודם כל האדם מתגלה בתוכו הנפש הבהמית, רק אחר כך מתחילה להתגלות בתוכו הנשמה האלוקית. הנשמה האלוקית היא יותר פנימית, היא יותר חבויה באדם, והמעטפת, מה שעוטף את האדם זה הנפש הבהמית. לכן העבודה שלנו זה לגלות את הפנימיות שלנו, לגלות את הכוחות, את היכולות, את ההרגשות, את החוויות, את המחשבות, את החוכמה שמסתתרת בתוכנו. מצד הנשמה האלוקית יש לנו הרבה מאוד כוחות, הרבה מאוד יכולות, אבל כולם חבויות בתוכנו.
ועל זה עוטפת, כמו לבוש, עוטף אותנו הנפש הבהמית. מה זה? אומר רבנו, כל מהלך הבריאה, מחטא אדם הראשון ועד הגאולה, ובאמת גם, לפי האמת, גם אחרי הגאולה, כי גם אחרי הגאולה עדיין יהיה לנו עבודה בבחינה אחרת, אבל גם יהיה לנו עבודה בזה, זה ללכת ולחפש תמיד את הנשמה האלוקית שנמצאת חבויה בתוך הנפש הבהמית. רבנו אומר שלמעשה כל מה שעובר על האדם, במקום אחר רבנו אומר את זה, כל מה שעובר על האדם, מהרגע שהוא נברא, כל המהלכים שלו, אם זה העליות שלו, אם זה הירידות שלו, אם זה הגלויות שהוא היה צריך לעבור, אם זה החוויות הנעימות, החוויות הלא נעימות, כל המהלכים של האדם זה הכל בעצם הנהגה אחת כללית שמנהיגה את האדם, דוחפת את האדם, עוזרת לאדם להגיע בעצם לגילוי הנשמה האלוקית החבויה בתוך הנפש הבהמית. זה כל מהלכי הבריאה, המהלך הזה. וזה, אז זה הסיפור. הסיפור זה מה צריך לעבור הבן מלך האמיתי עד שהוא זוכה להגיד את המילים האלה. עכשיו אני יודע שאני הבן מלך האמיתי, שזה השלמות, שמתגלה בתוך האדם לגמרי הנשמה האלוקית, והתגלות הנשמה האלוקית באדם, זה נקרא מדרגת גן עדן. כי רבנו אומר בשיחות הרן, רבנו אומר איפה נמצא גן עדן וגיהנום? איפה הגן עדן וגיהנום נמצאים? אז רבנו אומר, מגלה לנו חידוש, שאומר הגן עדן והגיהנום נמצאים במקום מאוד מאוד קטן. אתם יודעים איפה? בתוך הלב של האדם. הגן עדן זה מציאות של הלב, הגיהנום זה גם מציאות של הלב של האדם. כשאדם זוכה שיעיר בתוכו הנשמה האלוקית, להעיר בתוכנו הנשמה האלוקית, זה לזכות לנועם, לנעימות ולתענוג של קשר ודבקות עם הקדוש ברוך הוא, עם התורה, עם מצוות, מעשים טובים, להרגיש אחדות עם נשמות ישראל, כל זה נקרא התגלות הנשמה האלוקית. כשמתגלה באדם הנשמה האלוקית, אין נעימות ואין תענוג יותר גדול מזה. כשהנפש הבהמית היא השולטת באדם, אז האדם נמצא בגיהנום. הגיהנום זה לא העולם הבא, הגיהנום זה יכול להיות גם פה. רבנו אומר, יש שני חברים, שני אנשים, יושבים זה ליד זה, זה בגן עדן וזה בגיהנום. זה מרגיש עכשיו את נועם השם, אז הוא מרגיש כזה תענוג, הוא מרגיש כזה הרגשה פנימית, חוויה כזאת היא נפלאה. החבר שלו מתייסר עכשיו בייסורי הגיהנום. כי הנפש הבהמית, התאוות של העולם הזה, כל ההליכות והמהלכים של העולם הזה, באותו, כדי לפתות אותנו, הם יכולים לתת לנו תענוג, אבל התענוג הוא תמיד רגעי וזמני, וזה בחינה, ואדרבה, כפי התענוג, לאחר מכן האדם מתייסר. האיסורים שעוברים על האדם, זה בחינת הגיהנום, זה הנפש הבהמית בתוך לב האדם. לכן העבודה שלנו זה לגלות את הנשמה האלוקית. שהאדם זוכה, כמו שצדיקים גדולים זכו, להשיג לגמרי את האור של הנשמה האלוקית, אז למעשה לא שהם עלו מפה לגן עדן, הם פה כבר היו בגן עדן. זה נקרא, יש מה, כתוב בספרים הקדושים שיש גן עדן התחתון. גן עדן התחתון זה מדרגת הלב של האדם היהודי שהוא יכול לזכות להשיג פה בעולם הזה. אז זה הבירור בין הנשמה האלוקית ובין הנפש הבהמית, שזה כל המהלכים שלנו. בפרשת השבוע שקראנו בשבת, בפרשת לך לך, הקדוש ברוך הוא מתגלה לאברהם אבינו ואומר לו, לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך. יש שאלה שכל המפרשים, כבר חז"ל, המדרש, רש"י, הזוהר הקדוש ועוד מפרשים שואלים, שלכאורה במשפט הזה, בפסוק הזה, יש דבר לא שצריך לברר אותו, להבין אותו. כשהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך מארצך, למה הוא צריך להגיד בלשון כפולה, לך לך? מספיק שהקדוש ברוך הוא היה אומר לאברהם אבינו, לך מארצך, מולדתך, מבית אביך. מה זה לך לך? למה נאמר הלשון לך לך? השאלה הזאת היא כמעט כל המפרשים שואלים אותה. מה המשמעות של המילה השנייה, הלך? יש כמה תירוצים על זה. הזוהר הקדוש אומר דבר נפלא. מה הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו? לך לך, לך לעצמך. כל ההליכה שלך, שאתה יוצא מארצך, ממולדתך, מבית אביך, מחרן ובבל, שם הוא גדל אברהם אבינו, בשני המקומות האלה, ללכת אל הארץ אשר הרקע, שאנחנו יודעים שזה ארץ ישראל, אז ארץ כנען, זה הארץ שבו הקדושה שורה, בארץ שלנו, הקדושה שורה. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, כל ההליכה שאתה הולך, בשביל, לאן אתה הולך? אתה הולך אל עצמך. מה הפירוש? זה לשון הזוהר. מה הפירוש? אברהם אבינו הולך לעצמו.
המשמעות של הדבר זה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, כל מה שיכלת לגלות את הנשמה האלוקית שבתוכך בחרן ובבבל גילית, בחוץ לארץ זה כל מה שאתה יכול להשיג. עכשיו אתה רוצה להמשיך ולהשיג חלקים ובחינות יותר ויותר פנימיות, אתה חייב לעזוב את ארצך, מולדך ובית אביך, לך לעצמך, איפה? אל הארץ אשר אראך. אז כאן לומדים מהדבר הזה, זה למעשה כל המסעות של אברהם אבינו, זה הכל למעשה המסעות של כל יהודי ויהודי. כל הפרשה הזאת מספרת מה שעובר על כל יהודי ויהודי בכל הדורות. החז"ל רומזים לנו את הדבר הזה, מעשה אבות סימן לבנים. כל מה שעובר על מה שעבר על האבות הקדושים אברהם יצחק ויעקב עובר על כל יהודי ויהודי. זה הכוונה, מעשה אבות סימן לבנים. מעשה זה סיפורי מעשיות, שרבנו סיפר את כל הסיפורים של האבות והמסעות שלהם בתוך הסיפורי מעשיות. זה סימן לנו מה אנחנו צריכים לעבור. אז הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו כמה וכמה, רק מהפסוק הזה יש כמה וכמה לימודים מאוד גדולים. דבר ראשון, מדי פעם בפעם הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר לאדם היהודי, לך לך, לך לעצמך, תתעורר. מישהו מאיתנו שמע שהקדוש ברוך הוא דיבר איתנו? אם מישהו יבוא יגיד שהוא שמע שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו, אז יכול להיותר, אם אנחנו עדיני נפש, לא היינו שולחים אותו ישירות ל... איך זה נקרא בית חולים פה? לא היינו שולחים אותו ישירות לאברבנל, היינו שולחים אותו לפסיכיאטר שגר פה ברחוב השני. אבל הקדוש ברוך הוא לא מדבר, אין נבואה בדורות שלנו. אז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, נכון שהקדוש ברוך הוא לא מדבר איתנו במדרגה וגילוי הנביאים, אבל מה שאדם מרגיש פתאום התעוררות פנימית בלב, ללכת לחפש, להתקרב יותר אל האמת, מאיפה זה נמשך? עכשיו הקדוש ברוך הוא אמר לך, לך לך. עכשיו הוא דיבר איתך, אמר לך, לך לך. מזה אתה מרגיש את ההתעוררות. דיבור למעלה זה הרגשה למטה. כשהקדוש ברוך הוא אומר דיבור למעלה, זה משתלשל דרך העולמות, אנחנו מרגישים את זה בלב שלנו. אז לכן, הלך לך זה לכל יהודי. כל יהודי מקבל את הדיבור הזה, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך, תתעורר. אבל אנחנו רואים, האדם, הטבע של כולנו זה, שאנחנו צריכים יציבות בעולם הזה. מה זה יציבות? אנחנו צריכים לדעת איפה אנחנו חיים, ממה אנחנו מתפרנסים, עם איזה אנשים אנחנו בקשר, מה הדרך חיים, כללים, חוקים שיהיה לנו בדרך חיים. מה הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו? הקדוש ברוך הוא לא מגלה לאברהם אבינו לאיזה ארץ ללכת. מה אומר לו? לך לך אל הארץ אשר אראך. רש"י אומר למה? כדי לתת לו, להגדיל לו את השכר שלו. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, יש בזה כלל מאוד גדול. כשאדם מתחיל את המסע שלו אל עצמו, את המסע, החיפוש ואחר כך הגילוי של הנשמה האלוקית, הרבה פעמים בתוך הדרך הזאת יש מצב שאדם לא יודע לאן הוא יגיע. משמיים מסתירים לאדם. האדם פתאום נמצא באיזשהו הרגשה שהוא נמצא באיזשהו חלל, באיזשהו מציאות שהוא לא יודע, הוא לא יודע לאן הוא יגיע, הוא לא יודע מה הולך לקרות מזה. הרבה פעמים אפשר לראות את זה בתחום של פרנסה. לוקחים מאדם את הפרנסה, אדם כפשוטו לא יודע מה יהיה. בסדר, אז אני רואה איך אני מחזיק מעמד עוד יומיים. מה יהיה עוד שלושה ימים? אני לא יודע. אם הייתי לבד, לא אכפת לי. מה אכפת לי? אני מבקש מחבר שלי שתי שקל, אני הולך לקנות לחמנייה, ובערב לחמנייה, ואני יכול לחיות ככה. אבל מה, האישה והילדים, מה אני אעשה איתם? אני רוצה לספר לכם דבר מעניין. לפני כמה חודשים, מישהו בא ואמר לי, אתה יודע, אני רואה איך שאני יכול להחזיק מעמד עוד יומיים. הכוונה מבחינת ממון. אני חייב לעשות משהו. אמרתי לו, ודאי אתה צריך לעשות משהו. זה בערך חצי שנה. כל החצי שנה הזאת, הוא באמת, כל אחת ל4-5 ימים, הוא בא ואומר לי שהוא חייב לעשות משהו, ואנחנו מסכימים שהוא צריך לעשות משהו, הוא מחפש, הוא לא מוצא, וכל פעם יש לו אפשרות לחיות עוד יום-יומיים מצד הפרנסה. עכשיו שהוא בא אליי בפעם החמישית או השישית, אמרתי לו, תראה, אתה יכול להגיד לי, אתה זוכר שאתה כל פעם אומר לי שיש לך, אתה יכול רק לחיות יום או יומיים. מה קרה בפעם האחרונה שאמרת לי שאתה יכול לחיות רק יומיים, מה קרה ביום השלישי? אז הוא התחיל לחשוב, אמר לי, אתה יודע מה, אני לא יודע מה קרה, אני באמת לא יודע מה קרה. אמרתי לו, תראה, אתה אדם הגיוני ואתה חי בעולם הזה ואתה יציב בדרך שלך, מה זאת אומרת, אתה לא יודע? הוא אמר לי, אני נשבע לך, אני באמת לא יודע איך הסתדרנו.
זה נקרא, לך לך אל הארץ אשר הרקע. שהקדוש ברוך הוא מתחיל להוליך את האדם, והאדם לא יודע איך הוא יסתדר עוד יום יומיים. זה רק דוגמה בממון. זה ברוחניות, זה בנפש, בכל מיני בחינות. הקדוש ברוך הוא דוחף את האדם. דוחף את האדם ללכת מהמקום שבו הוא נמצא, והוא לא יודע לאן הוא צריך להגיע. אבל אז שואלים חזל, אברהם אבינו היה בחרן. בין חרן לארץ ישראל זה למעלה מ-1,000 קילומטר. זה תלוי איפה היה בדיוק בחרן, זה בערך 1,300-1,400 קילומטר מהמקום שהוא היה. לפחות כיוון, רק תגיד לי כיוון ללכת. אפילו כיוון אני לא יודע לאן ללכת. לאן ללכת? צפונה, דרומה, מזרחה, מערבה. מחר אני עכשיו קיבלתי, אברהם אבינו קיבל ציווי לך לך, הוא הורז את כל הציוד, ומחר בבוקר, ממש בנצח חמה, הוא יוצא לדרך. לאיזה כיוון לך ללכת? בסדר, אני לא יודע לאן ללכת. לאיזה כיוון? אפילו כיוון, רבי נתן אומר, אפילו כיוון הוא לא גילה לו. מה הוא יעשה מחר בבוקר? אומר רבי נתן, דבר נפלא. מחר בבוקר הוא ירצה לדעת את האמת. הוא ירצה לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. ובאותו רגע שהוא ירצה, הקדוש ברוך הוא יגיד לו באיזה כיוון ללכת. וזה יהיה רק הוראה לאותו יום. אחר כך, אז אברהם אבינו התפלל שחרית, לכן הוא תיקן תפילת שחרית. בדרך הוא תיקן תפילת שחרית, הוא לא יודע מה לעשות, כל יום הוא לא יודע לאיזה כיוון ללכת. אז הוא כל יום, כל המסע שלו, כל יום הוא היה צריך גילוי מחדש לאיזה כיוון ללכת, שהוא הגיע לארץ, הוא גם לא יודע שזה הארץ. הקדוש ברוך הוא לא אמר לו שזה הארץ. המדרש מספר איך הוא זכה לגלות שזה, שפה זה הארץ הקדושה. אז כל זה, אומר רבנו, כל זה חייב לעבור על כל אדם יהודי. ברגע שאדם הולך בדרך של לחפש את הנשמה האלוקית, יעברו עליו זמנים וימים ומצבים שהוא לא ידע, לאן הוא צריך להגיע. הוא רק יודע שהוא צריך ללכת, הוא קיבל הוראה. לך לך, מה אני צריך לעשות? לאן אני צריך להגיע? אדם לא יודע. אז זה, כל זה למה? מה הסיבה? הסיבה שבזמן הזה זה ניסיון מאוד גדול, האם אנחנו באמת רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא או לא רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא. החלל הפנוי הזה שאדם נמצא באי ידיעה, על זה הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, זכרתי לחסד נעורייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע. עם ישראל יצאו למדבר, הם לא ידעו לאן הם יוצאים. לא ידעו מאיפה יהיה פרנסה. הקדוש ברוך הוא אומר, את החסד הזה כביכול שאתם עשיתם איתי. מה זה החסד? ההתחזקות באמונה שאני לא יודע מה אני צריך לעשות, אני לא יודע לאן אני צריך ללכת, אני סומך על הקדוש ברוך הוא, זה, הקדוש ברוך הוא אומר, זה נקרא שאתם עושים איתי חסד. זכרתי לחסד נעורייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע. אז זה אברהם אבינו יוצא לדרך. אז זה יסוד ראשון שאנחנו לומדים מהפסוק הזה. היסוד השני, שזה נקודה מאוד מאוד עמוקה. הקדוש ברוך הוא מדגיש לאברהם אבינו ואומר לו, לך לך מארצך, ממולדתך ומבית אביך. אז ידוע מה שחזל דורשים. ארצך זה מה שאדם סופג מהסביבה הרחוקה יותר. מולדתך זה מה שאדם סופג, הכוונה, האדם, איפה שאדם גדל, איפה שאדם מתחנך, אז האדם מקבל. כל הילדות ואחר כך שהאדם גדל, כל זה יוצר רושם חזק מאוד בלב ובנפש האדם. זה אחד הדברים שהכי הכי קשה להשתחרר מהם, זה הרשמים והחוויות שאדם סופג כל הילדות שלו. והקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, יש בזה שלוש דרגות. בהתחלה מה שקיבלת מהחברה הכללית, זה ארצך. אחר כך מולדתך, זה מה שאתה קיבלת מהחברה היותר קרובה אליך. לא, ולא מספיק, אלא מבית אביך. מאותו מקום שחינך אותך וגידל אותך, וזה יכול להיות לטובה, בכל מיני בחינות. אבל שמה, מה שאתה קיבלת שם, מזה אתה צריך להשתחרר. אתה צריך ללכת מהמקום הזה. אז אומר, ראיתי, כתוב בספרים הקדושים, דבר נורא מאוד. כל אדם, זה שונה מאוד מאדם לאדם, אבל אצל כל אדם, יש בחינה שכדי שהוא יגיע לאמת שלו, כדי שהוא יגיע לאמת הפנימית שלו, הוא חייב לשבור מסכים ורשמים וחוויות שטבועים בתוכו עמוק עמוק מאוד בנפש, הוא חייב לשבור אותם, לפקוע את המסכים האלה בשביל להגיע לעצמך. וזה, אם אברהם אבינו שהוא שורש, השורש הראשון של כל עם ישראל, הוא בעצמו היה צריך לעבור את זה, זה חז"ל אומרים,
יש בזה אומנם מחלוקת, אבל הדעה העיקרית היא שהניסיון הראשון של אברהם אבינו זה היה לך לך מארצך ומולדתך מבית אביך. לפי הדעה הזאת, שהיא הדעה העיקרית, למרות שיש בזה מחלוקת, זה הדעה העיקרית. לפי הדעה הזאת, מה שאברהם אבינו הפיל עצמו לכבשן של אש, לא נחשב בכלל אחד מעשר הניסיונות שהתנסה אברהם אבינו. הלך לך מארצך ומולדתך מבית אביך, זה נקרא הניסיון הראשון שלו. מפה ראיתי כתוב בספרים הקדושים דבר נורא מאוד. כתוב, יותר קשה לאדם להתנתק מחוויות וממה שהוא ספג כל הילדות שלו וכל הנאורים שלו ואחר כך שהוא גדל, יותר קשה לו להתגבר על זה ולהשתחרר מזה ולצאת מזה מאשר ליפול לתוך כבשן של אש. לתוך כבשן של אש אדם מוכן, יש לו התעוררות לעשות מסירות נפש חד פעמית. לצאת מארצך, מולדתך, מבית אביך, זה כבשן אש כל יום. זה מסירות נפש כל יום להשתחרר מכל מה שמורגלנו אליו. אז כתוב בספרים שאם ראינו שאצל אברהם אבינו יש כזה ניסיון, השורש של כל עם ישראל, האבא הראשון של עם ישראל, אם הוא צריך לעבור את זה, זאת אומרת שזה חוק בהנהגת העולם, זה חוק בבריאה. אפילו לפעמים אדם גדל בבית שבסך הכל החינוך בו היה טוב, החינוך בו היה טוב, ליתר על כן, לפעמים גם החינוך היה גם תורני, חינך אותו לאמונה, ואף על פי כן, כדי להגיע לעצמו, הוא גם צריך להשתחרר מזה. אבל בדרך כלל זה, בפרט שזה מתקיים במקום שאדם גדל בבית שבכלל היה רחוק מרוחניות, מאמונה, מתורה, שמה זה צריך לדעת כל רגע, כל דקה ודקה, כל יום ויום, שאיפה שאדם גדל, זה הכל מוטבע עמוק עמוק בנפש האדם. עכשיו זה מסע שזה נקרא המסע הכי הכי קשה בעולם. שמעתי פעם מהרב הולבה, זכר צדיק לברכה, שהוא אמר לי, הדבר הכי הכי קשה בעולם זה שאדם צריך ללכת ולשבור בתוכו את כל ההרגלים שלו שטבועים בו מהילדות שלו. אין דבר יותר קשה. לטפס עם אופנוע, אולי ברגל גם, עם החבלים על הרי ההימלאיה, עד למקום הכי גבוה, הרבה יותר קל מאשר לקיים ללך לך מארצך ומולדתך מבית אביך. מדוע? מכיוון שזה פה מוטבע בנפש של האדם. זה אדם צריך ללכת נגד הטבעים שלו, נגד כל ההרגלים שלו. אחר כך, בסיפור ראינו שאחר כך התחיל לעבור, כשהבן מלך האמיתי התחיל להתגלות לו רק בגדר של שמוע שאולי הוא הבן מלך האמיתי, הוא עוד לא היה ברור לו שהוא הבן מלך האמיתי, רק התחיל להתגלות לו השמוע הזאת, מיד אחרי זה רבנו מספר שהוא כבר התחיל לעבור את הגלות הראשונה שלו. הוא היה צריך לברוח כי רדפו אחריו, ואז דיברנו על זה שהוא הגיע למרירות מאוד גדולה, והגיע כמעט למצב של מרד בשם, כפירה בשם, כמעט הגיע למצב שהוא מורד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. מדוע? כי רבנו אומר, היה לו קושייה גדולה מאוד. הבן מלך האמיתי אמר, אם אני הבן מלך, הוא רדפו אחריו, רצו להרוג אותו. מי רצה להרוג אותו? הבן שפחה שכולם קוראים לו הבן מלך. הוא רצה להרוג אותו. אז כשהוא ברח, אז מה אמר הבן מלך האמיתי? הבן מלך האמיתי אמר כך, אם אני באמת בן מלך אמיתי, אם אני באמת נשמה אלוקית, המקום שלי להיות בקדושה. ואם אני בן שפחה, אם באמת המהות האמיתית שלי להיות בן שפחה, תנו לי להיות בן שפחה. בסדר, תנו לי לחיות אצל השפחה איפה שגדלתי. אני לא ביקשתי שום דבר. אז שהוא לא הבין, אז אם כך רודפים אותי בחינם, אז הבן אומר, על זה הוא יצא, הוא נפל, למרוד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. למה הוא מרד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא? והרבנו אומר שמה לשון שהיא מאוד מאוד מיוחדת בסיפורי מעשיות. רבנו אומר, ברגע שהיה לו קשה, למה הקדוש ברוך הוא עושה איתי את מה שהוא עושה איתי? אז רבנו אומר בלשון הזאת, מה הוא עשה? לקח עצמו אל השתייה והלך אל בית הזונות. והחליט בדעתו לחיות את חייו בהפקרות. וכל זה למה? מחמת שהוא רע לו שרודפים אותו בחינם. זה קצת דיברנו על הנקודה הזאת, אבל זה קשור קצת לפרשה, לכן אנחנו מזכירים את זה, שיש פה יסוד מאוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא מביא את האדם, כל אדם בהכרח, זה הנהגה שזה חוק בבריאה, שהקדוש ברוך הוא מביא את האדם למצב שאנחנו לא מבינים מה רוצים מאיתנו.
האדם עושה את כל ההשתדלות, מוסר את הנפש לעשות את הכי טוב, ואחרי שהוא מסר את כל הנפש לעשות הכי טוב, הקדוש ברוך הוא, והוא רואה שזה הקדוש ברוך הוא, בגלל שהאדם כבר מאמין בקדוש ברוך הוא, אז הוא מבין, אין עוד מלבדו, הוא מלכותו בכל משלה, הקדוש ברוך הוא עושה פה את הכל, אז הוא רואה שהקדוש ברוך הוא לוקח את כל המאמצים שלו, את כל ההשתדלות שלו, מרים את זה כמו כלי, כמו איזה כלי זכוכית יקר, מרים את זה באוויר, מעל הרצפה, עוזב את זה, וזה מתרסק לאלפים של חלקיקים קטנים, הכי קטנים. אז אומר רבנו, שפה רבנו אומר לנו דבר מאוד מאוד עמוק, ופה מתעורר הניסיון הכי גדול של האדם. מה מתעורר, איזה ניסיון מתעורר באדם? קושייה על הקדוש ברוך הוא, למה אתה עושה לי את זה? אם אני בן מלך, אם כל הרצונות שלי הם לטובה, למה שלא יתקיימו? ואם אני בן שפחה, לא ראוי להיות בקדושה, תן לי לא להיות בקדושה. לא, כבר לא אכפת לי. רק אדם אומר כבר, רק תנו לי לחיות בשלום. לא פה ולא פה. זה החלל הפנוי. ואז רבנו מלמד אותנו את היסוד הזה, שזה מעורר מרד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא אצל האדם. ואם זוכים באותו רגע, אם באותו רגע זוכים להיכנע, אדם זוכה להיכנע באותו רגע. מה זה להיכנע? מה זה נקרא להיכנע? להגיד לקדוש ברוך הוא, כל מה שאתה עושה, הכל לטובה. אני לא מבין את זה, אני לא מבין מה אתה עושה, אבל אני מאמין באמונה שלמה שכל מה שאתה עושה, הכל לטובה. באותו רגע האדם זוכה לתקן ולהמתיק את חטא אדם הראשון. לכן אומרים חז"ל, הראשון שהתחיל לתקן את חטא אדם הראשון, זה היה אברהם אבינו. איפה אברהם אבינו תיקן את חטא אדם הראשון? הוא מגייר את כמעט את כל העולם, מקרב אותם מתחת מפי השכינה, מלמד אותם את האמונה, מלמד אותם תפילות, מלמד אותם תורה. שרה מקרבת את הנשים, עושה את המסירות נפש ללכת לארץ ישראל. אומרים חז"ל, כל זה לא מספיק לתקן את חטא אדם הראשון. מתי אברהם אבינו התחיל לתקן את חטא אדם הראשון? אומר הזוהר הקדוש דבר פלא, זה זוהר מאוד מאוד עמוק, זה בפרשת נוח, שהזוהר שם מדבר על הגדר של חטא אדם הראשון ועל החטא של נוח, על האבון, על הקלקול של נוח שהוא השתקר, אז הזוהר אומר שזו אותה בחינה. אומר הזוהר, הראשון שהתחיל לתקן את זה זה אברהם אבינו. מתי? אברהם אבינו, אחרי כל הדרך, כל המסירות נפש שהוא עשה, עזב את כל המעמד שלו, עזב את כל הפעילות הגדולה שהוא עשה בחרן, שגייר שם רבבות של אנשים, בשר את הנפש, עזב את הכל, שבר בתוכו את כל הרצונות והגיע לארץ ישראל. הגיע לארץ ישראל, המקום הראשון היה בשכם, אלון מורה, איש שכם, הקים שם את המזבח לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך בארץ, לאורכה או לרוחבה, זה הארץ שאני אתן לך ולזרעך. אברהם אבינו, אומרים חז"ל, הוא הגיע לארץ ישראל, הוא התחיל להרגיש את הקדושה ואת הנועם של ארץ ישראל. כמה זמן הוא היה פה בארץ? אומר הפסוק, ויתלך אברהם בארץ, ויהי רעב בארץ, וירד אברהם מצרימה. איך שהוא הגיע לארץ, אחרי כל כך הרבה מאמצים ומסירות נפש שהוא עשה, הוא הגיע לארץ והוא הרגיש, חז"ל אומרים, במדרש כתוב, שהוא התחיל להרגיש את קדושת ארץ ישראל, את הנעימות של להיות פה בארץ ישראל. איך שהוא התחיל להרגיש את זה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, עכשיו, ויהי רעב בארץ. רק בארץ ישראל היה רעב, בכל העולם לא היה רעב, ואברהם חייב לרדת לפרנסה שלו למצרים. מה זה מצרים? מצרים באותה תקופה זה מרכזי התאומה הכי גדולים בעולם. שיא התאומה של העולם זה היו במצרים באותה תקופה. אברהם אבינו היה אדמור גדול בחרן. היו לו שם אלפים ורבבות של תלמידים. עזב את הכל, הגיע לארץ. כל הדרך הקשה, ברוך השם, הגיע לפה, התחיל קצת לנוח. לא עברו כמה חודשים, אברהם אבינו צריך לרדת למקום הכי טמא בעולם. הוא לא היה שם אף פעם. גם בחרן הוא לא היה במקום כזה טמא כמו במצרים. שם אז כל הכישוף והעבודה זרה של העולם היה במצרים. אומר הזוהר הקדוש שאברהם אבינו בירידה למצרים זכה לתקן את חטא אדם הראשון. למה? ברגע שהוא ירד למצרים ולא הקשה שום קושייה על הקדוש ברוך הוא, לא בא בטענות. בתוך הלב שלו לא התחיל להתרעם, למה אתה עושה לי כזה דבר? אני מסתכל, אברהם אבינו היה חכם, אני מסתכל, בכל העולם יש אוכל, בכל העולם, בחרן יש אוכל, בבל יש אוכל, מצרים יש אוכל, רק בארץ כנען אין אוכל. אתה מביא אותי לארץ כנען ואתה עושה פה, רק פה אתה עושה רעב, אתה מוריד אותי למצרים, אתה גוזר עליי לרדת למצרים, מה אתה רוצה ממני? זה אברהם אבינו לא עושה, את זה הוא מתקן. זה שהקדוש ברוך הוא, אדם הראשון, אחרי החטא, מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא?
אכלת מן העץ? מה הוא אמר? מה אתה רוצה ממני? אני אשם בזה? תסדר פה אישה יותר טובה. אני לא הייתי השטחן שלי. אם השטחן שלי היה מסדר לאישה שלא הייתה הולכת ונותנת לי את התפוח, לאכול, לא היה קורה לי כל זה. מה זה? התרסה. זה אי קבלה, זה אי הכנעה להנהגה של הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו שירד למצרים וקיבל את זה באהבה ובשמחה את הירידה הזאת, אומר הזוהר הקדוש, בזה הוא תיקן את חטא אדם הראשון. כי החטא הוליד מרד. מרד, זאת אומרת, אי הסכמה עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. וכדי לתקן את זה, לכל אחד מאיתנו, לכל יהודי, יש תפקיד ותיקון לתקן איזושהי בחינה בחטא אדם הראשון. מתי אנחנו מתקנים את חטא אדם הראשון? אנחנו צריכים, ברוך השם, ללמוד תורה, להתפלל, להתבודד, לעשות, לקיים מצוות. כל זה עדיין לא התיקון. זה רק הכנה לתיקון. התיקון של חטא אדם הראשון זה, ברגע שמתעוררים בתוך האדם קושיות עצומות ונוראיות, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? למה הוא עושה לי את הדבר הזה? ואז באותו רגע שמתעוררים הקושיות, אם אנחנו זוכים באותו רגע לשתוק, להשתיק את עצמנו, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא מבין כלום, אבל אם אתה עושה, בוודאי שזו הטובה הכי גדולה. ברגע שאדם עושה את זה, ברגע הזה הוא מתקן את חטא אדם הראשון. לכן הוא זכה לעשות, אברהם ושרה זכו לעשות תיקון עצום ונורא בירידה למצרים. והיה אברהם ממצרים ברכוש כבד. מה זה הרכוש הכבד? מה התורה מספרת לנו עכשיו על דיני ממונות? מספרת לנו שהיה לו הרבה זהב וכסף. אומר הזוהר הקדוש, זה כל חלקי הקדושה, כל הניצוצות, כל הנשמות הקדושות שאברהם אבינו זכה לעלות. אברהם ושרה זכו לעלות ממצרים, זה נקרא רכוש כבד. זה אין ספור תיקונים הם עשו שם. כל זה יתאפשר לעשות, למה? כי אברהם אבינו, אברהם ושרה קיבלו באהבה את הירידה למצרים. פה היה התיקון שלהם. אז זה אחד השלבים שצריך לעבור הבן מלך האמיתי, בגילוי הנשמה שלו. ואחר כך, בהמשך הסיפור, אז אמר לו, הוא פגש אדם היר, שזה הצדיק, והצדיק אמר לו, אתה צריך להגיע למדינה. והשם של המדינה זה המדינה, השם האמיתי של המדינה זה המדינה חכמה והמלך טיפש. אבל התקלקל ונאבד השם. ועכשיו השם של המדינה זה המדינה חכמה והמלך טיפש. כשהוא הגיע למדינה הזאת, אמרו לו בני המדינה, אמרו לו, הוא רצה להיכנס למדינה כדי לברר מה התפקיד שלו שם. אמרו לו, אנחנו לא נותנים לבן אדם להיכנס למדינה שלנו. רק אם אתה תוכל להחזיר את השם לקדמותו, לקבל על עצמך, להחזיר את השם לקדמותו, אתה יכול להיכנס למדינה הזאת. ואז הוא חיכה בחוץ. העניין של השם, השם של המדינה עכשיו זה המדינה חכמה והמלך טיפש. והשם הקודם היה, השם האמיתי זה המדינה טיפשית והמלך חכם. ורבנו מרמז בזה רמז עמוק מאוד. המדינה זה מלשון דין. דין, כל מציאות העולם הזה זה מציאות של דין. זה נקרא המדינה, המציאות של החיים שלנו, מציאות העולם הזה. המלך זה המלכות של הקדוש ברוך הוא. ההתגלות, הגילוי של הקדוש ברוך הוא אלינו. זה נקרא סוד השכינה. רבנו אומר, המצב המתוקן, בסיפור רבנו מלמד אותנו, שהמצב המתוקן זה המדינה טיפשית והמלך חכם. מה הכוונה המדינה טיפשית? שאדם זוכה להגיע למדרגה והשגה והבנה שכל ענייני העולם הזה תפלים למלכות השם. פירוש הדבר שבאמת לנו, בעיניים שלנו, בשכל, בהרגשת הלב, נראה שיש פה מציאות אמיתית בעולם הזה. יש פה כוחות, יש אובמה, יש נתניהו, יש כל מיני מציאויות בעולם הזה. עשירים, אנשים עם כוחות, הם עושים, הם קובעים, מיליארדרים, או כל מיני בעלי עמדות וכן הלאה. האדם מטבעו, מחשיב את זה, מעריך את זה, מכבד את זה. המלכות של הקדוש ברוך הוא, אצל אדם שמחשיב את כוחות, את מציאות העולם הזה, המלכות של השם היא תפלה. תפלה הכוונה, גם אם האדם מאמין, גם אם האדם מאמין בקדוש ברוך הוא, השאלה על פי מה הוא חי. כשיש לו איזושהי בעיה, למי הולך? הולך לחכמים, יועצים, רופאים, פרופסורים,
או שהוא הולך לקדוש ברוך הוא? למי הולך קודם? אז אנחנו, אם אנחנו נבדוק ונראה את האמת, איפה אנחנו נמצאים, ואנחנו נראה שאנחנו הרבה הרבה יותר מרגישים וסומכים על מציאות העולם הזה, על כוחות או על דברים בעולם הזה, מאשר על הקדוש ברוך הוא. אומר רבנו, זה הקלקול, זה הקלקול של המדינה. הקלקול של המדינה, שהמלכות של השם לא מהירה. אנחנו לא מרגישים, לא מבינים ומשיגים עד כמה אין בכלל מציאות לשום דבר עם בלתי הכוח של השם שהשם נותן לו. ולפעמים רואים את זה שאנשים הולכים לרופאים. גם הבן אדם, אולי שומר שבת, מתפלל 3 פעמים ביום, הולך לרופא, אז מכיוון שהוא אדם מאמין, אז הוא שמע שיש רב אחד בבני ברק, שהוא מבין גדול בכל הרובים, אז הרב פירר, אז הוא התקשר לרב פירר, הרב פירר אמר לו, לבעיה הזאת תלך לפרופסור פלוני, איקס, פרופסור איקס, תלך אליו. הרב פירר אמר ללך לפרופסור איקס, אתם יודעים מי זה פרופסור איקס? שיביתי הרופא לנגדי תמיד. כל מה שהוא יגיד, אני מקבל את זה כדברי אלוקים חיים. מה שהוא אומר זה, אני אומר לפעמים, לצערי, בשנים האחרונות הייתי הרבה עם בני משפחה אצל הרופאים, אז ראיתי איך מתנהגים לרופאים. אמרתי, יהי רצון, רבנו אמר, מכל דבר לעשות תפילה. זה עצה, זה מהלך של רבנו. אמרתי, יהי רצון שאני אזכה שיהיה לי התבטלות לקדוש ברוך הוא, כמו שיש התבטלות פה בבית חולים לרופאים. הם אומרים דבר, זה דברי אלוקים חיים, הם לא טועים בכלל. אין מציאות שהם טועים. יכול יותר, אולי בעיה מאוד מורכבת, יכול להיות שהוא קצת טיפה טועה. לא בצורה משמעותית. כזה ביטול לרופאים. זה רבנו אומר, זה נקרא קלקול האמונה. קלקול האמונה זה שאדם כל כך סומך על הכוחות ועל המצויות פה בעולם הזה, וגם אם הוא יכול להיות שהוא מתפלל 3 תפילות ביום, אבל הוא לא מרגיש בלב באמת את המלכות של הקדוש ברוך הוא, את הבחינה של אין עוד מלבדו. רבנו אומר, כל התיקון, הוא אמר לבן מלך האמיתי, מה התיקון שלך? התיקון שלך שתזכה להחזיר את השם של המדינה לקדמותה, המדינה טיפשית והמלך חכם. לחיות במדרגה כזאת שכל ענייני העולם הזה תפילים למלכות השם. זאת אומרת שאתה תראה, שאתה תשמע איזה ישמעילי אחד עומד יצא לך להיות באיזשהו מקום, שמעת בתקשורת שהוא אמר, אני ארוג, אני אעשה וזה. אתה תשמע, אתה תשמע, אתה רואה, הנה, מה, יש דבר יותר אמיתי? אני רואה תמונה, ואני יודע שהיום זה הכל, זה שידור חי. איזה ישמעילי אחד אומר, שהוא אומר, יש לי פצצות, יש לי אטומים, יש לי כימי, אני הולך להרוג, להשמיד את מדינת ישראל. אחרי זה, אחרי הרעיון הזה, הגיע קצין המודיעין הראשי של צבא ההגנה לישראל ואמר, יש לו, אנחנו יודעים. היינו אצלם, במרטיפים שלהם, יש להם את הכל, הם יכולים לעשות את זה. זה מה ששמענו. שהמדינה החכמה והמלך טיפש, אז האדם אומר, וואו, איזה רשע הישמעילי הזה, מה הוא רוצה, למה הוא רוצה להרוג אותנו? כי הישמעילים הם, הערבים הם רעים. זה מדרגת המדינה החכמה והמלך טיפש. שאדם בא לאמונה שלמה, שומע את זה, אז הוא אומר, אני חייב לרוץ לשדה, לא סתם הקדוש ברוך הוא ישמיע לי את זה. יש פה מישהו מדבר אליי, שאני צריך להתעורר ולחזור בתשובה. מכל ענייני העולם הזה, אנחנו נשמע את הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. לא נשמע את המציאות מדברת אלינו, אלא האדם יראה דמות, שפתיים זזות, הכל מוגדר, מצלמים את זה בכל התקשורת, ובכל זה הקדוש ברוך הוא מוסר לי עכשיו מסר. תודה רבה. אז זה הוא אמר לו, זה האדם היער שזה הצדיק, הוא אמר לו, זה התיקון שלך, אתה רוצה להגיע לתיקון שלך? אז אתה צריך להחזיר את שם המדינה לקדמותה. המדינה טיפשית והמלך חכם. בליקוטי מוהר"ן רבנו אומר, זה מה שנקרא תבואי תשורי מראש המנה. שהשירה שתהיה לעתיד לבוא, והגאולה במה היא תלויה? בראש המנה. מה זה ראש המנה? להגיע לשלמות ולשורש האמונה. לראות את מציאות הקדוש ברוך הוא. אז הוא הגיע למדינה הזאת, אז הוא נכנס למדינה, הוא אמר להם, אני יכול להחזיר את השם לקדמותו. שהוא קיבל את הכוח, את היכולת, להיכנס לתוך ההתמודדות הזאת, הבן מלך האמיתי. אמרו לו, אנחנו רוצים לבדוק אותך, אם באמת אתה יכול להחזיר את השם לקדמותו. ואמרו לו ככה, אמרו לו שיש גן, יש אצלנו גן, והגן הזה נשאר ממלך שהיה פה לפני הרבה מאוד שנים, והוא עשה את הגן הזה, והוא חכם גדול מאוד המלך הזה, והגן הוא נפלא מאוד מאוד, וגדלים על העצים של הגן כלי מתכות.
איזה כלי מתכות? כלי כסף, כלי זהב, והוא נפלא ונורא מאוד, הגן הזה. אבל אי אפשר להיכנס לגן הזה. כשנכנס בו אדם, אזי תכף מתחילים שם לרדוף אותו. ורוטפים את האדם שנכנס לתוך הגן, והוא צועק. והוא אינו יודע כלל מי רודף אותו. וכך הם רוטפים אותו, עד שהם מבריחים אותו מן הגן. על כן נראה אם אתה חכם, אם תוכל להיכנס אל הגן הזה. שאל אותם, האדם שנכנס לגן, מקים אותו? נותנים שם מכות? אמרו לו, לא, רק רוטפים אותו, לא מרביצים. והוא לא יודע כלל מי רודף אותו, וכל אדם שניסה להיכנס לשם, ברח בבעלה גדולה מאוד. הלך אל הגן, הבן מלך הלך אל הגן, וראה שיש שם חומה סביב הגן, ושער פתוח, כי לא צריך שם שומרים, אף אחד לא מעז להתקרב לגן הזה, אז לא יש שם שומרים. והיה הולך אצל הגן, וראה שעומד שם, אצל הגן אדם, היינו, שהיה שם לוח עץ, ועל הלוח עץ היה מצויר דמות אדם. והיה כתוב מעל זה, שזה, האדם הזה המצויר פה, זה היה מלך לפני כמה מאות בשנים. ובימי המלך הזה היה שלום. כי עד אותו המלך היה מלחמות, ואחר כך היו מלחמות, ובימי המלך הזה היה שלום. ומכיוון שנעשה מבין דבר מתוך דבר, הבין... תודה. הבין שהכל תלוי בזה האדם. דהיינו, שכל מה שהוא צריך לעשות זה להיכנס לגן ולעמוד אצל האדם הזה. וברגע שהוא יעמוד אצל האדם הזה, לא ישמעו שום קולות, אף אחד לא רודף אחריו, הכל שקט ורגוע. ונכנס פנימה ועמד ליד האדם הזה. ובאמת כך היה. באמת אף אחד לא רדף אחריו. ואז הוא הבין עוד דבר. הוא הבין שאם ייקחו את האדם הזה, דהיינו את הלוח עץ, שחקוק עליו האדם, ויעמידו אותו באמצע הגן, יכניס אותו לתוך הגן, אזי כל אדם בעולם יוכל להיכנס אל הגן הזה. והתבטל כל הרדיפות והצעקות והבעלות שהיו שם, הכל התבטל. וכך עשה. לקח את הלוח עץ הזה ושם אותו בתוך הגן, ועכשיו אמר לכל השרים שהיו בחוץ לגן, אמר להם, עכשיו אתם גם יכולים להיכנס. ונכנסו השרים ונכנסו ויצאו בשלום בלי פגע כלל. והדרך לגן נפתחה. עכשיו כולם יכולים להיכנס לתוך הגן הזה. ואז הוא התחיל לתקן את המדינה. זה עדיין לא התיקון השלם, אבל פה הוא התחיל לתקן את המדינה. הגן, זה הגן שגדלים עליו מתכות. והבן אומר, איזה מתכות? כלי כסף וכלי זהב. גדלים על הגן הזה. זה הגן עדן למעשה. מדוע רבנו אומר שגדלים שם מתכות זהב וכסף? כי זהב וכסף כתוב הרבה מאוד בספרי המקובלים שהזהב והכסף מרמזים על שני אורות רוחניים עליונים. הכסף זה חסדים והזהב זה גבורות. כל האור ונועם השם שאנחנו מקבלים זה נקרא הארת החסדים והגבורות. רבנו קורא לזה בליקוטי מוהר"ן גוונין עילאין. הגוונין עילאין זה נקרא הארת החסדים והגבורות. כשאנחנו זוכים לקבל לתוכנו את הארת החסדים והגבורות, זה למעשה הנעימות של גן עדן. זה הנועם של גן עדן. בשעה שאדם הראשון חטא ונגזר עליו הגירוש מגן עדן, כתוב בפרשת בראשית, הקדוש ברוך הוא עמיד שמירה על גן עדן. ומהי השמירה? השמירה זה נקרא להט החרב המתהפכת. להט החרב המתהפכת לא נותנת לאדם לחזור לגן עדן. ומה יהיה להט החרב? מה זה נקרא להט החרב המתהפכת? זה לא דבר חיצוני, זה דבר פנימי. זה כל מיני מניות שיש בתוך האדם עצמו שלא מאפשר לו לזכות להגיע אל הנועם הזה של הגן. זה נקרא להיכנס לתוך הגן. כשאדם רוצה להיכנס לתוך הגן, פתאום הוא שומע קולות שמבלבלים אותו, שמבהילים אותו. אבל רבנו אומר, לא מרביצים, רק מבלבלים את האדם. זה נקרא להט החרב המתהפכת. כדי להבין את זה קצת הלכה למעשה, אתן דוגמה, מעשה שהיה. סיפר לי איזה יהודי, בא וסיפר לי מישהו, שברוך השם הוא זכה לקבל התעוררות מאוד גדולה לשבת וללמוד תורה. הוא אמר, אני קיבלתי לעצמי, זהו, במסירות נפש, ברוך השם אין לי ריבוי אור, אבל אני מחר בבוקר, קיבלתי על עצמי שלמחר בבוקר, אני מגיע לכולל,
אני יושב 4 שעות על הכיסא, אני לא קם מהכיסא. 4 שעות אני יושב על הכיסא ורק לומד תורה. והוא קיבל על עצמו, וזה אחרי צמצומים שהוא הבין, הוא רצה 18 שעות, ירד ל-12 שעות, סיכם על עצמו עם 4 שעות. 4 שעות הוא לא קם. אומר, ישבתי, באתי, התיישבתי, הכל ברוך השם בסדר, יש ספר, יש את השולחן, הכל מוכן ללימוד. אומר, אני רק מתחיל ללמוד רבע שעה, פתאום אני רואה שאני צריך, אני מרגיש שאני חייב לשתות כוס קפה. רגע, אני מתחיל לחשוב, רגע, קפה, אם אני לא אשתה, אז זה שאני רוצה לשתות, זה יטריד אותי, אז זה בסך הכל יפריע לי בלימוד. ואם אני אשתה, אין בזה איסור, לא קיבלתי על עצמי תענית, קיבלתי על עצמי לשבת ללמוד תורה. אז 10 דקות הוא מתעסק עם עצמו, כן לשתות, לא לשתות, בסוף הוא אמר, טוב, אני רק אלך להכין ואני בא עם הכוס קפה. הלך להכין קפה, 10 דקות, רבע שעה, זה פגשו אותו בדרך, עד שהוא חזר, ברוך השם, הוא חזר עם הכוס קפה, זהו. יש לו עכשיו את כמה שנשאר לו כבר 3.5 שעות לשבת ולבוא תורה. עובר עוד רבע שעה, פתאום הוא נזכר בדבר מאוד מאוד חריף. כבר 7.5 שנים הוא לא דיבר עם דודה שלו. אשתו של הדוד שלו, אח של אמא שלו, 7.5 שנים הוא לא דיבר איתה. פתאום הוא מבין, רגע, יש פה ככה, כבוד המשפחה, והדרת פלזיסה, כן, אישה מבוגרת, עכשיו, הוא אומר, רגע, אבל קיבלתי על עצמי לשבת וללמוד. הוא אומר, אתה לא מבין. הרי חז"ל אמרו, ביטולה זהו קיובה. אני חייב לבטל תורה כדי לקיים את התורה. ואז הוא הולך לדבר עם דודה שלו. אחר כך החבר שלו מספר לו, אחרי שהוא כבר גבר חצי שעה של שיחה עם דודה שלו. כל זה, אנחנו הרבה פעמים מרגישים, בגלל שבבית כנסת אין אווירה, בכולל אין אווירה, הראש כולל, החבר, לא יודע, בשכונה שלנו אין בית כנסת מתאים, צריך להבין, זה לא בית כנסת, זה לא ראש כולל, זה לא ישיבה, זה נקרא לאט החרב המתהפכת. בתורה יש את כל הנועם. רבנו אומר, אם האדם היה מרגיש את הנעימות של התורה, לא היה יכול לסבול את חיי העולם הזה. לא היה יכול לסבול אפילו את האהבה הכי קטנה של העולם הזה, האדם לא היה יכול לסבול מרוב הנועם שיש בלימוד תורה. באיזה לימוד תורה? האדם היה לומד, בעזרת השם, אנחנו עוד מעט נלמד את זה ככה. עוד מעט יתגלה הכל ונלמד את זה. אדם יפתח חומש בראשית, ילמד את הפסוק הראשון. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הוא ירגיש שהוא נמצא, רק הוא אמר את המילים האלו, כבר עלה לגן עדן, מרוב הנעימות. רבנו אומר, בכל מילה, בכל אות של התורה, אנחנו לא יודעים את זה. אנחנו לא יודעים מה מסתתר בתוך התורה. אז רבנו אומר, יש כזה נועם, זה הנועם של הגן. זה מה שאומר, זה הנועם של הגן עדן, זה אור החסדים והגבורות, הכלי זהב וכלי כסף שגדלים שם, שזה המציאות של הגן. מכיוון שנגזר עלינו הבירור והגירוש מגן עדן וכל התיקון, עלת החרב המתהפכת זה כל הבלבולים שנמצאים בתוכנו שלא נותנים לנו להיכנס לתוך הגן ולהיות חלק ממנו, להתקלל בתוך הגן הזה. זה המניעות. אז הבנו אומר שיסתכל לבן מלך, וזה הוא ראה שככל שאדם רוצה יותר להיכנס לקדושה, ככה יותר מבלבלים אותו, ככה יותר מבהילים אותו. הרבה פעמים שהאדם פעם ראשונה רוצה לנסוע לאומן, רוצה לנסוע לצדיק, רוצה ללכת לישיבה, אז הרבה פעמים אדם מרגיש שאם אני אעשה עוד צעד אחד שבקדושה, אני מחריב את כל העולם. אני פשוט את המשפחה, ואם אני פוגע במשפחה שלי, זה פוגע במשפחה של המשפחה שלי. ואז זה לאט לאט הולך וכל כדור הארץ כבר נפגע מזה שאני עושה איזה פעולה בקדושה. כל זה, מאיפה זה בא? זה הבלבולים האלה, זה הגזרה של הגירוש מגן עדן, השמירה של לאט החרב המתהפכת שלא נותנת לנו להיכנס לתוך הקדושה, לקבל את האורות של כלי כסף וכלי זהב, זה החסדים והגבורות, זה הנועם של השם. אז הבן אומר, מכיוון שעכשיו הוא כבר היה חכם, אז הוא ראה שיש שם את הדמות של המלך. והבן אומר, המלך הזה, לפניו היו מלחמות, ואחריו היו מלחמות, ורק בימיו היה שלום. מלך שהשלום שלו. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, רבנו מרמז פה רמז מאוד גדול, זה העניין של צדיק האמת. באמת, אנחנו לא יודעים איך להתגבר על זה. אנחנו לא יודעים, זה יותר גבוה מאיתנו. זה כל כך מבלבל, עלת החרב המתהפכת, זה כאלה חוכמות ובהלות גדולות שכל כך מבלבלות אותנו, ובאמת אנחנו לא יודעים איך להיכנס לתוך הגן. איך באמת זוכים לקבל את הנעימות הזאת. אז אומר רבנו, יש מלך שבימיו היה שלום, מלך שהשלום שלו. מה הכוונה? זה הצדיק האמת.
הצדיק האמת, שהוא עצמו, הוא מצד עצמו, זכה לעבור את הדרך של, של העלאת החרב המתאפרת, וזכה להיכנס לגן, כמו שאמר רבי שמעון בר יוחאי, בסוף ימי, בסוף ימיו, בחד הקטירנה התקטרנה, מה זה? בקשר אחד נקשרתי, זה, זה, זה מרכז הגן, רבי שמעון בר יוחאי, כל הצדיקים האמיתיים, מבחינת רבי שמעון, מבחינת רבנו ארי, והבעל שם טוב ורבנו, הם נמצאים במרכז הגן, עכשיו הם נמצאים במרכז הגן. אומר רבנו, מה אנחנו? אנחנו אנשים פשוטים, אנחנו לא יודעים איך לעבור את כל הבירורים האלה ואת כל הבלבולים האלה. רבנו אומר, מה צריך לעשות? רבנו אומר, לך תעמיד את עצמך ליד האדם הזה. ברגע שהאדם, שהוא הלך אליו, אז התבטלו הצעקות. ככל שאדם זוכה, רבנו אומר, ככל שאדם זוכה יותר להתחבר, להתקשר עם הצדיק, כך הצדיק מבטל מעליו את כל הצעקות האלה, את כל הבלבולים האלה. פירוש הדבר שהצדיק יכול להוליך אותנו למרכז הגן, הוא יכול להכניס אותו לתוך הגן, זה כל העניין של הצדיק. כל העבודה של הצדיק כל ימי חייו זה היה להכניס ולהביא כל יהודי לתוך הגן. הרמח"ל כותב, מעין הסיפור הזה, הרמח"ל כותב שיש גן המבוכים, וכל יהודי, כל אדם צריך להגיע למרכז הגן. אבל יש שם כאלה מבוכים גדולים שאדם לא יודע איך להגיע למרכז הגן. אומר הרמח"ל, במרכז הגן יש מגדל גבוה, ויש אנשים שכבר הגיעו למרכז הגן. וכשהם הגיעו למרכז הגן, הם עלו על המגדל הגבוה. הם רואים את כל הגן, את כל המבוכים הם רואים. אם אדם שנמצא עדיין בתוך המבוכים, יתחבר ויתקשר עם אותם אנשים של המגדל, הם יוליכו אותו דרך כל המבוכים עד שהם ידריכו אותו ויכוונו אותו להגיע לתוך מרכז הגן. אז זה מה שרבנו אומר, אז רבנו אומר פה את היסוד הזה, שאדם צריך לקשר את עצמו, להעמיד את עצמו אצל הצדיק שכבר בידו מידת השלום. השלום, מה זה השלום? השלום האמיתי בבריאה ובעולם זה התחברות אמיתית בתוך נפש האדם עם הקדוש ברוך הוא. כי כל עוד האדם לא מחובר בפנימיות שלו, במדרגה אמיתית עם הקדוש ברוך הוא, תמיד יהיו מלחמות בעולם. המלחמות בעולם זה פועל יוצא, בנו מסביר את זה בשיחות הר"ן, זה פועל יוצא מהבירורים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לכן המלך שבימיו היה שלום, הימים זה ההתגלות של התורה של הצדיק, אז שם היה שלום, כוונה שהוא כבר, הוא בעצמו, זכה להגיע לחיבור השלם עם הקדוש ברוך הוא, והוא עכשיו מוליך אותנו בדרך הזאת. מה זה נקרא להתחבר ולהתקשר עם הצדיק? מה הכוונה? יש בזה, ובעבר קצת דיברנו על זה, כלומר שיש בזה כמה וכמה בחינות וכמה וכמה מדרגות בדרך הזאת, אבל אנחנו רוצים להגיד נקודה אחת שהיא קצת יותר פנימית ונסתרת. כשאדם מתחיל ללמוד את התורה של הצדיק, לקיים את העצות של הצדיק, עושים שיחות חברים כדי לברר, לברר יותר ויותר בצורה נכונה את הדעת של הצדיק, בפרט אם זוכים לנסוע לרבנו בראש השנה, צריך לדעת שרבנו נמצא איתנו לא רק מה שאנחנו יודעים. אז יש דברים שאדם יודע, פתאום למד תורה בלקוטי מוהר"ן, העיר לו, חבר אמר לו עצה, והוא מרגיש את זה. אבל יש בתוך כל זה יש בכלל דברים נסתרים לגמרי. הצדיק זה למעשה כמעט כל ספר שער הגלגולים של רבנו הארי הקדוש, הוא מדבר מהנושא הזה, שיש כזה דבר שנקרא שהנשמות של הצדיקים מתעברים בנו. מה הכוונה מתעברים בנו? הם מאירים בנו, הוא מאיר בנו אור, הצדיק. ברגע שאנחנו מתחברים עם הצדיק, הצדיק מתחבר איתנו. זה ההתערות הדלטטה, מיד הצדיק בא ומתחיל להאיר בנו. לכן אדם שהיה בראש השנה אצל הצדיק, אז פתאום יש לו מחשבות מסוימים, רצונות מסוימים, התעוררויות, או שעוברים עליו כל מיני מהלכים שקוראים לו פתאום בחיים, כל מיני מהלכים, כמו כל מיני שבילים שהוא בכלל לא חשב שהוא יצטרך ללכת בהם, וזה אפילו בדמיון הכי רחוק שלו לא חשב שהוא יצטרך ללכת בכאלה מקומות, בכאלה מצבים. אם האדם מקושר עם הצדיק, אז האדם צריך לדעת למה זה עובר עליי? כי הצדיק מדריך אותי, הצדיק מכוון אותי. זה האדם, זה נקרא, זה ההבנה של ההתקשרות עם האדם על המגדל. כי הרמח"ל שהוא אמר להתחבר עם האדם על המגדל, הוא אמר את זה בדרך משל. הנמשל הוא עניין מאוד מאוד עמוק. זה שיש חיבור בינינו, שאנחנו נמצאים עדיין בגן המבוכים, אנחנו מבולבלים מכל פנייה שאנחנו הולכים, אנחנו מאוד מבולבלים,
והאדם על המגדל, שזה הצדיק, אנחנו מתקשרים איתו, והוא מתחיל להדריך אותנו, זה בהרבה פנים, בהרבה בחינות, יש את ההתקשרות ואת ההדרכה שהאדם על המגדל מנהיג אותנו. אחד הבחינות זה שהנשמה של הצדיק בעצמה מאירה ומתעברת בתוך האדם. רבנו אריה הקדוש, שכמעט כל ספר שער הגלגולים, הוא מסביר את היסוד הזה שעיקר כל התיקונים של האדם, בכלל ובפרט בדורות האחרונים, זה שהנשמה של צדיק מאירה ומתעברת בתוך האדם. כי אנחנו לא יכולים לעשות כלום, אין לנו כוח, אין לנו, בדורות שלנו, בגלל הירידה, יש חלישות רוחנית עצומה, רוחנית ונפשית עצומה, והאור שהצדיק, ההתחברות איתנו, האור שהנשמה שלו מאירה בנו, היא המכוונת אותנו ומדריכה אותנו בכל גן המבוכים. זה מה שאומר רבנו. רבנו אומר, רק העמיד את עצמו ליד האדם, שהעמיד את עצמו ליד האדם, אז הפסיקו כל הצעקות. ככל שאנחנו זוכים יותר להתחבר ולהתקשר עם הצדיק, מתחילים להתבטל הצעקות. וצריך לדעת, זה דרך שזה לא קורה בפעם אחת. זה לא קורה בפעם אחת. זה שלבים, זה זמן, כי כל תיקון צריך לקחת זמן. אבל ככל שאדם זוכה יותר ויותר להתחבר עם הדרך של רבנו, עם הדעת, עם העצות של רבנו, שבפרט מי שזכה לנסוע, להיות בציור של רבנו עם כל מה שרבנו הבטיח, צריך לדעת באמונה שלמה, רבנו איתי, הוא מכוון אותי, הוא מדריך אותי. מדי פעם בפעם נזכור את זה, ואז האדם, אפשר לראות את זה, אני חושב שכבר כל אחד יכול לראות את זה, ככל שאדם מתחבר יותר עם הצדיק, הצעקות בגן הולכות ומתבטלות. הכוח של הלהט החרב המתהפכת הולך ומתבטל. וזה מתגלה אצלנו, מתבטא אצלנו, יותר בישוב הדעת, יותר בשלוות הנפש. כל אחד יכול לבדוק. פעם אמר לי אחד מזקני ברסלב, תתבונן. הוא אמר לי דבר נפלא. אמר לי, אתה רוצה לדעת מה כוח הצדיק? אמר, רבנו, זה לא, אתה לא תראה אצל רבנו מופתים, גלימות, רבנו לא יתופף באוויר, רבי נתן לא יתופף באוויר. אמר, אתה רוצה לראות את הכוח של רבנו? אומר, תזכור. אמר לי, זה לפני הרבה שנים, אמר לי דבר, אמר, תסתכל איך אתה מתמודד עם מציאות קושי של בעיה עכשיו, ואיך התמודדת איתה לפני חצי שנה. כשאדם מסתכל בזה, זה פילי פלאים. אותה בעיה שהיום הייתה, ואדם, ברוך השם, התבונן בה ביישוב הדעת, הסתכל, התפלל על זה קצת, היה לו קשה, עבר את זה, לפני חצי שנה זה 4 ימים במיטה. קודם כל, להיכנס למיטה 4 ימים, להגיד ככה לבני הבית, אל דברו איתי, לקחתי כמה כדורי שינה, יש יהודי שלוקח כדורי שינה, אומר, אני אלך לישון 12 שעות לא להרגיש את העולם. עברתי עוד 12 שעות בדרך למשיח. יש כאלה יהודים שלוקחים כדורים כדי שעוד 12 שעות בדרך למשיח. לא יכולים לספוג, לא יכולים לקבל מרוב הזעזועים. כשאדם מתקרב לצדיק, זה אחד הבחינות, פתאום איך האדם מקבל, איך האדם מקבל את כל מה שעובר עליו בצורה כל כך שונה, זה נקרא התקרבות לצדיק. זה, לא ראינו את רבנו, רבנו לא הצמיח כנפיים וריחף באוויר, רבי נתן לא עשה ניסים ומופתים שאף אחד לא ראה, לא הקים מתים לתחייה, רבי נתן פשוט הוציא אותנו, רבנו ורבי נתן הוציא אותנו בגיהנום, מתחילים להכניס אותנו לגן עדן. זה העבודה שלהם, לבטל בתוכנו את הלהט החרב המתהפכת, את כל השערות, את כל מה שעובר עלינו. אז זה מה שרבנו אומר פה, את הנקודה הזאת, שההתקרבות לצדיק לאט לאט משתיקה את הצעקות שיש בתוך האדם. במקום אחר, רבנו קורא לזה המדברים. זה סיפור אחר, במעשה מחיגר. בתוך האדם יש הרבה מדברים. כל היום זה המחשבות, מדברים בתוכו. רבנו אומר, מי זה המדברים? כל המדברים זה מזיקים. זה הכל דמיונות, זה הכל שטויות, זה הכל הבלים שמדברים בתוך האדם. ואנחנו לא יודעים, הירידה לתוך התאוות, אז יש, כתוב, יש פסוק על סיסרא, ותיאבב אם סיסרא, ותשקף אם סיסרא בעד החלון, ותיאבב. אז חז"ל אומרים, למה היא בכתה? כי היא ראתה שהרגו את סיסרא. שואלים חז"ל, איך היא ראתה? זה היה מרחק של 400 קילומטר, איפה שסיסרא היה ואיפה שהיא הייתה. ותשקף בעד החלון, ותיאבב אם סיסרא. הסתכלה דרך החלון, ראתה שהרגו את סיסרא. 400 קילומטר, מה היא ראתה 400 קילומטר? אומרים חז"ל, לא, היה כישוף. היה כישוף שנקרא חלון.
ובכישוף הזה אפשר לראות למרחקים. כשראיתי את המדרש הזה, אמרתי, תראה, פילי פלאים הנהגת השם. פילי פלאים הנהגת השם. פעם, אב סיסרא הייתה יכולה לראות במקום אחד, היה הכישוף אז, שזה הזמן שהכישוף היה מפותח, אז היא הייתה יכולה לראות בחלון אחד 400 קילומטר מאיפה שהיא נמצאת. תראו איזה פרימיטיבים היו הדורות האלה. היום כל אדם בבית שלו, דרך החלונות, יכול לראות ברגע אחד כל מה שנמצא בכדור הארץ בכמה מקומות. הוא יכול להוריד, בתוך המסך לעשות 16 חלונות, Windows, 16 חלונות, 16 מקומות שונים לראות. זה המחשף הכי גדול שהיה בעולם. כל הכוחות כישוף שהיה פעם, לא כל כך גדולים כמו הכוח של הכישוף עכשיו. האינטרנט זה מחשף הרבה יותר גדול ממה שהיה פעם. אם סיסרא, תראו איזה מחשפת פשוטה היא הייתה. רתם דבר אחד, 400 קילומטר ממנה. היום כל ילד קטן יכול לראות בכל כדור הארץ הרבה יותר מאשר אם סיסרא. בלי לעשות כוונות, ייחודים של כישופים, סך הכל להדליק את המחשב, יכול לראות בכל המקומות. אז כשיש את כל המציאות הזאת, אז זה הוריד את המציאות שלנו, את מציאות הנפש, ללעת החרב המתהפכת בבחינות מאוד מאוד חריפות. מה זה נקרא הוריד? הגביר את המדברים בתוכנו. היום אדם, אף אחד לא מדבר איתו, אף אחד לא מתעניין בו, הוא יושב בחדר לבד, סיפר לי זה מישהו, והוא כל הזמן חושב מה הוא עושה לי ולמה זה ואיך אני אתמודד עם זה. לפעמים אדם יושב בתוך חדר והוא רב עם 10 אנשים. ומישהו הלך להתבודד, הוא אמר, על איזה התבודדות הייתה לי? אני ממש עשיתי מלחמות קרבות בתוך ההתבודדות. כל זה למה? זה המדברים, זה לאט החרב המתהפכת. הבן אומר, כדי להתגבר על זה צריך לעמוד אצל האדם. אצל האדם שמצויר על הלוח עץ, שאנחנו עומדים אצלו, זה מבטל את הכל.